צביקה, אני חייב לך את החיים שלי, אני לא אומר את זה בציניות, אחרי שני אירועי לב, הפכת אותי לבן אדם הרבה יותר מאושר, באמת תודה. אני חושב שאתה מציל נפשות פר אקסלנס, כאילו, תודה רבה, באמת תודה רבה, תודה, תודה, תודה. צביקה, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, גרמת לי לחייך, לרוץ, להיות יותר קליל. אני מאוד רוצה להגיד לצביקה תודה רבה על התוכנית. צביקה נשמה, אני חייב לך ארוחת ערב. ליפטינית. צביקה, אתה מלך. תודה רבה לך. אתה עשית לי שינוי מדהים בחיים. אני מעריץ אותך. תודה רבה רבה. צביקה זה בן אדם שעשה לי את השינוי בחיים. זה שפו אחד ענק וגדול. התוכנית הזאת עובדת. אז צביקה, תודה רבה על הכל. צביקה, אני מודה לך על התוכנית הזאת. זאת אחת התוכניות הכי טובות שנתקלתי בהן. שווה כל שקל. ולמי שחשוב הבריאות, שילך על זה.